קדימה, אפשר להגיד בוקר טוב? אפשר להגיד בוקר טוב לכולם? לינו מוטורס, חברים, עוד מספר דקות אפשר להתחיל לתייג, אפשר כבר להתחיל להעלות סטורי מוסף? תיקונים, שיפורים חבר'ה, יש לכם בית אחד להכל להכל לינו מוטורס הופה, אוהד במקרה נפגשנו קינג מוטורס האירוע הראשון הרשמי הכלי, הטרקטורון, החשמלי של המדינה הכי יפה סיבוב ראשון לעונה 2023 אנחנו מזכירים שזה כלים גם בנייה אישית גם כלים מבית החברות הכי גדולות היום בארץ אם זה קידו, אם זה סופה אם זה טום רייד אני רואה פה יש לנו כאן עוד משהו שפספסנו? טייגר, כמובן, טייגר. בשבוע, לינו מוטו! אתה עושה את המדבקות. כן, אני לכל הלב משפיע, אדם. תקל איזה עצוב, עשיתי לב. מה, זה שיש לך לב רחב כולנו יודעים, מה? אני מבקש על הכוח, אני עושה לו. מה אתה אומר? זה שלך? זה שלי. כן. זה גם מפרגנים לבוטה. כן. בוטה, בוטה מוכרים אחרי הסוער. כן. זה שלי גם העצוב, עצוב לאיפה. מה מבקשים אתה עושה? כן, הכל, הכל. רואה, שירות גם עד הבית. אנחנו רוצים להתחיל את התחרות הראשונה שיוצאת לדרך בחסות לינו מוטורס התחרות הכלי החשמלי הראשון של המדינה הכי הכי יפה אם זה מדבקות, אם זה הבנייה זה קרוע מטורף, חולה עליך, באמת תודה
הכי טוב. ערוץ הכי טוב. קוראים לי אופיר יעקובי, אני מפתח תקווה, ורציתי להגיד תודה רבה לרועי, שעושה לנו את כל הדברים האלה, את כל התחרויות, וכל הדברים הכי טובים נמצאים רק אצלו. אז תודה רבה. דבר נוסף שלא אמרנו, בסיום התחרות, שהכל פה ייגמר, כל אחד לוקח את הכלי שלו, מעמיס אותו לנגרר, לאוטו, למסעית, ואנחנו מגיעים לשטח שנמצא כ-700 מטר ממש ממש מאחורה. מכינים אותו לתחרות. לא, אז דבר. ממש ממש בדקות הקרובות אנחנו הולכים להציג את הזוכה, מקום ראשון, מקום שני ומקום שלישי, הטרקטורון היפה של המדינה, הטרקטורון היפה החשמלי של המדינה, בחסות לימוטורס בדקות הקרובות. חברים, הנה אוהד שמקודם חיפשנו אותו. בבקשה, בבקשה, כולם להיות ליד הכלים, ליד הטרקטורונים, ליד האופנועים. אנחנו נקבע מי המנצח מקום ראשון, שני ושלישי, לפי העידוד, לפי המחיאות כפיים. אנחנו כרגע רוצים לצאת לדרך, כמו שאמרנו, תחרות, הכלי הכי יפה של לינו מוטורס, סיבוב ראשון. חברים, שיהיה בהצלחה לכולם, מאוד מספר דקות כפי שאתם רואים יש לנו פה. ואם מקום ראשון, מקום שני, וכמובן גם מקום שלישי לא יקופח, אז כמו שאמרנו, שיהיה בהצלחה לכולם במספר דקות הקרובות. אנחנו נכריז על מנצח לסבב הראשון בחסות לינו מוטורס. למי שלא יודע, יש לנו פה את דימה, יש לנו פה את רוי, יש לנו פה אני תומר, יש לנו פה חלק מהשופטים, זה רובי, רייסינג מוטור. אז אנחנו רוצים לראשית, קודם כל להגיד תודה רבה לכולם שהגעתם, שהשתתפתם. באמת, המזג האוויר באמת לא ברור. לכל אלה, לכל היבואנים שהגיעו, לכל הלקוחות, לרועי כמובן, לינו מוטורס,